הכי פרקטי שאפשר. אני מסכים איתך. שאני בעבודה. אז אני לא יכול להגיד על כל מחשבה שעולה בי מי אני בלי המחשבה הזאת. כשאני באינטראקציה מול עובדים או מול אנשים, אני צריך להגיד. לא יכול לעצור ולהגיד אני צריך להיות בלי מחשבות. צריך להגיד או לפעול? לפעול. אז כל מקום שאתה מזהה, שאתה בתגובה, אתה עבוד עם התגובתיות. אתה כועס על מישהו, כי יש לך רעיון שהוא אמור להתנהג אחרת, כי יש לך רעיון שזה לא אמור לקרות. אתה מתוסכל, כי אתה מתווכח עם מה שקורה. אתה חסר סבלנות, זה בגלל שאתה מזוהה עם המחשבות שבתוכך. עכשיו תראה את כל המקומות האלה, ככל שתפסיק להיות בתגובה, יש לך יותר בהירות, תראה את המציאות כמו שהיא. אין פרקטי יותר מזה. תפעל ממקום של בהירות, לא ממקום של תגובתיות, כי יש לך רעיון שזה אמור להיות אחרת. תתחיל שם. אתה יכול לראות כמה פעמים ביום אתה מתווכח עם המציאות, כי יש לך רעיון, כי אתה רוצה משהו אחר ממה שקורה. מול אנשים, איך אתה רוצה שהם לא יתנהגו, או כן יתנהגו אחרת. אני אצלי זה יותר מול עצמי כרגע. אבל אני באמת הרבה יותר קל לי להשלים עם זה ולא להתעמת מול עצמי. אבל אז אני מרגיש שאני מוותר לעצמי, זה הרבה יותר נוח ככה. אתה לא שופט אחרי? אני פחות, עוד ככה אני מרגיש שאני פחות, נגיד יותר קל לי לעבוד על לשפוט אחרים. שם אני הרבה יותר בעבודה ובחקירה מאשר לשפוט את עצמי. כשאני שופט את עצמי, קשה לי יותר לעשות את הפאוס ולהיכנס לחקירה. אז מה שאתה מדמיין פרקטי בחיים, איפה אתה מאותגר? אני מאותגר בזה שאני צריך לעשות, להפעיל כל מיני דברים בעצמי. מה זה אומר? עצמאי. מה שאני לא יעשה או ייזום, או אף אחד לא יעשה. ושם נתקלנו כל מיני קשיים שהם מנטליים, שקשה לי ללכת ולדרוש, קשה לי ללכת ולהזיז, קשה לי להזיז אנשים אחרים, גם את עצמי. יותר נוח לי לשבת לעשות חקירה. זה מאוד פרקטי. קשה לך להזיז את עצמך או לדרוש, האם זאת האמת? כן, זה נראה לי אמיתי. ללא הרעיון שקשה לי לדרוש, איך הייתי עכשיו נוהג ופועל אחרת, פרקטית. עכשיו תראה, עכשיו תפעל ותראה את כל המקומות שקשה לך, את כל הסיפורים שיש לך. תהיה אקטיבי. לא פסיבי, אקטיביסט. תהיה אקטיבי, כל המקומות שאתה רואה יש לך מעצורים, פחדים, כי אתה מדמיין, בלי הדמיון הזה, איך אני אתנהג אחרת, מה אני אעשה אחרת, ותיקח פעולה ותראה. לא כן להיות אקטיבי, רק בצורה של... לא להיות אקטיבי ולא מי השלמה עם המציאות, אלא תוך כדי ה... כלומר, בלי האשמות, נגיד, עצמיות. זה עושה אותך פסיבי. העבודה הזאת היא מאוד אקטיבית, לא פסיבית בכלל. זה נראה, אנחנו לא זזים, אז כאילו שום דבר לא קורה. העבודה הזאת היא מאוד אקטיבית גם בחיים. כי כל מה שעושה אותך פסיבי זה פחדים, סיפורים, שאתה מספר לעצמך ומאמין שזה אמיתי.
בלי הסיפורים האלה. תשאל את עצמך איך היית נוהג ופועל, ועכשיו תנהג ותפעל ותראה מה קורה בתוכך. איך זה נקרא? Put it into test. תבחון את זה. כן, תעמיד את זה במבחן. מבחן החיים. יופי. כן, כי זה חוסר הבנה. אנשים לוקחים את זה למקומות שהם בעצם, יש להם כל מיני פחדים, מאמינים שזה אמיתי, הנחש נראה אמיתי, והם אומרים, טוב, אז אני אהיה פסיבי, והם מתחמקים להתעמת ולראות, רגע, מה באמת קורה אם אני אקח פעולה? זה נראה לי כל כך אמיתי. ואז אני כאילו בורח לתוך התהליך הזה, שנראה לי כאילו התהליך הזה זה להיכנס לתוך, לשבת ללא תזוזה, להיכנס לתוך חקירה, כאילו, כאילו לתוך איזה מקום מוגן כזה, שאני עם עצמי לבד ולא זז ולא... ולא תפגוש את זה. ולא תפגוש את זה, כן. פה זה לפגוש את הכל. ופה זה לפגוש כאילו את, את הכלים שיעזרו לי לצאת עם זה החוצה, חזרה, בצורה הרבה יותר נקייה ובהירה. פעולה ללא פחד. פעולה ממקום של בהירות. פעולה ממקום של קבלה, ממקום של נתינה. תודה.